חייב לספר לכם סיפור שקרה אמש באחד האולמות באזור ראשון לציון. חתן, קלה, מגיעים, שמחים. לקראת השעה 10 בלילה קורה משהו מאוד מאוד מיוחד. חברת החשמל בטעות או לא בטעות גרמה להפסקת חשמל שאינה יזומה עם משהו רציני שהיה שם. ואז בשעה 10 בלילה פתאום אין חשמל באולם. מה קורה? חושך, מנסים להפעיל באמצעות הגנרטור, הצליחו להפעיל את התאורה, תזמורת מתחילה לנגן, ואז מה קורה? הכל קורה סוד הפעם. הגיעו לשם רבנים חשובים, ביניהם הרב הראשי וכן הלאה, ואין ספק, רבותיי, אירוע חתונה שאמור להיות שמחה ענקית, בא לאולם עם ידיים על הראש, לא יודע מה לעשות, אין מזגנים, אין תאורה, אין כלום, הבחורים ניסו ככה לשמח את החתן קלה, ופתאום בום אחד גדול, אין חשמל, אין מה לעשות, רבותיי. לא על אף אחד מעם ישראל. בן אדם מתכנן את החתונה שלו שנים. הקלה חולמת, איך היא תיכנס, איזה סמלת קלה, מי תלווה אותה, את מי תברך, איזה שיר יהיה לה. ואחרי תיאום מוסיקלי עם התזמורת שהשתדלה בכל כוחה, אבל אי אפשר לנגן בלי חשמל. וזה באמת היה סיפור אמיתי אתמול בלילה. עכשיו אנחנו רוצים מיד לעלות לקו השידור את המחותנים. מחותנים מאוד מאוד יקרים לנו, חברים טובים, משפחת חביב מכפר חב"ד, וגם משפחת רווח, חתונה חב"דית למאדרין, ואנחנו רוצים לדבר עם האבא. שלום הרב שניאור רווח, מה שלומך? שלום וברכה, שלום וברכה, מי זה ידידנו רבי עמי? כן, מה שלומך שניאור? ברוך השם, ברוך השם, ברוך הוא, ברוך שמו לעד. בוא תספר לנו, תגיד לי, מה היה אתמול? אתמול בערב, ברוך הוא ברוך שמו, בני בחורי הרב יחיאל, שהוא בחור תלמיד חכם ומופלא ביותר, נשא לאישה את רעייתו דבורליה, הבת של רבי חביב ביטון, מכפר חב"ד, בחתונה מאוד שמחה, שברוך השם היו בה גלריית רבנים, 100 רבנים הראשיים ואבות בתי הדין, ראשי אבות בתי דין, גלריה עצומה של רבנים. ברוך השם, עולם הכשרות, כמעט כל ועדי הכשרות שיש בארץ ושני כשרות מן העולם גם. הכל היה נפלא ומצוין. בשלב מסוים נפל החשמל כנראה בחלק גדול מהעיר. עכשיו, רוב הבתי העסקים באזור יש להם גנרטור, כלומר, האולמות האחרים יש להם גנרטור שאפשר להחזיק גם את המיזוג וגם את העסק. אבל האולם שאנחנו היינו, כנראה הגנרטור היה חלש ביותר, אז בקושי כנראה יכל להחזיק את התאורה ואת התזמורת, וגם חייו היו קצרים ביותר, ככה שלמחרסה אחרי כ-40 דקות, 45 דקות, גם הוא קרס. למה, לא היה דלק? אני לא יודע. מי מבין? מי עכשיו יש לו זמן באמצע החתונה לחפש דלק? וכולם אנחנו צריכים שמחה! כן. עכשיו, מה עושים? הקדש ברוך הוא ברוך השם לא מקדים תרופה לכל מכה לפני כן. ברוך השם, מעבר לחברים של החתן, האחים של החתן, ברוך השם, כל אחד לומד בישיבה אחרת. אז כל חבר, ברוך השם, מביא חברים, האחים מביא חברים, ואז היה, ברוך השם, כמות עצומה של בחורים, וככה היה אצל הקלה, חברות שלה, ומעבר לזה, החברות, זאת אומרת, האחיות שלה והאחיות של החתן, אז החברות שלהם גם באו, ולפתע פתאום הם החליטו שהם עושים עוד שעה ויותר חתונה לבד. היה שירים ששרו שירי שמחה ושירים ווקלים ושירים כאלה ואחרים ברצף קרוב לשעתיים עם שמחה אדירה בלי לעצור לרגע. ברוך השם אשכי היה כדרכם של שמחות, ושמחה פרצה לשמיים והגיע בתוך הראשון לציון הגאון הרב יצחק יוסף, וגם שם הייתה שמחה אדירה. ואני כדי להוקיר את הטובה אפילו לבחורים הצדיקים האלה, את הברכה הראשונה בשבע ברוכה של אחרי ברכת המזון נתתי לנציג של הבחורים. מדהים. אמרתי, זה פשוט אי אפשר להבין, עשיתם את כל מה שאפשר שמחה, אז אפשר לעשות שמחה גם בלי חשמל וגם בלי תזמורת, אפשר לעשות את זה. הרב חביב ביטון, מה שלומך? ברוך השם, מצוין. תשמע, אני, אתה יודע, קיבלתי הזמנה, אני מתנצל שהולכתי להגיע, הופענו אתמול בעוד אירוע, אבל כן. היום אני מסיים תפילת שחרית, פוגש את החבר שלנו המשותף, הרב טוויטו, והוא מספר לי, אומר לי, תשמע, בחתונה של חביב אתמול, אתה לא יודע מה היה,
חזרנו רטובים, גם משמחה וגם מזה שהמסגנים לא עבדו. אמרתי לו, מה קרה? התקלקלו המסגנים, ואז הוא סיפר לי את כל המהלך הזה. אמרתי, תשמע, יש להם, לחתן ולכלה, אמנם היה שמחה ממש גדולה אתמול, כמו שספר הרב שניאור, אבל חייב לפצות אותם באיזה משהו, באיזה מהלך של איזה שבע ברכות, שייתן להם הרגשה טובה ככה. אז בואו שנייה תמתינו שניכם על הקו, אנחנו מנסים לעשות איזה מהלך פה תוך כדי שידור. ישנה מסעדה מאוד מאוד מפוארת בירושלים, אנחנו נפנה אליהם כאן בשידור חי לעשות שבע ברכות. אני יודע שאתם לא צריכים אותי בשביל זה, אבל אני חייב להיכנס פה לתמונה ברשותכם. המסעדה קוראים לה מסעדת רודריגז, מסעדה ברמה איכותית גבוהה מאוד מאוד מאוד. מיד אנחנו נצרף אותם לקו השיחה. הרב שניאור, כן. אני רואה עם כל הזיעה, ואני מאמין שהכלה והחתן חזרו רטובים מכל העניינים הללו. תגיד לי, זה חתונה ראשונה? אצלנו כן. אז אני אפנה לשאלה לרב חביב. הרב חביב, כן. מכל החתונות שעשית, אני חושב שזו החתונה הכי מרגשת. נכון, נכון, אבל אני רוצה להגיד לך שהייתה שמחה אמיתית. כן, אחי, אחי שיהיה בריא, כן. אומר לי, אם לא הייתי חייב ללכת, יש לו התחייבות לקחת את האחים לפרדס חנה, חדרה, הוא אומר לי, תאמין לי, הייתי עולה על השולחן ורוקד כמו שהוא, הבן שלי, הרב מנחם, עשה את השמח גם, והבחורים האלה שהרב שניאור סיפר לך, עשו שם שמחה אמיתית. הוא אומר לי, אתה יודע מה, לא תזמורת ולא זה, זו השמחה האמיתית, הוא אומר. עמי, הם עלו השולחנות, כמו שרוב חביב מתאר, על שולחנות. אתה מבין? נשמע. את צריך לראות את זה, עם כל החום. טוב, אבל וידאו בתואר יש, הוידאו עובד שם על סוללות. עבד. רבי מאיר, שיהיה בריא, לא יזניח. מאיר דהן? מאיר דהן, אין מילים, אין עליו. אני אומר לך, עשה מעל ומעבר. טוב, בואו שנייה ננסה לחבר אתנו לקו השיחה את גמביטון, כן? ביטון מהבעלים של אורי ביטון. אורי, שלום. אורי? רגע, מיד. אורי? אתה יודע, בינתיים עד שהוא יעלה על הקו, עמי. לא, בוא ננסה שוב, כן. אומר אתמול היה רב פופנאי מהעדה החרדית. אז הוא אומר, העניין הוא שבעצם היצר הרע מנסה כל הזמן להחשיך כמה שהוא יכול. הוא אומר, אבל מה שאנחנו עשינו לו אתמול, הבאנו כזה אור ענק בחושך שהוא עשה, הוא אומר, הוא התבלבל לגמרי, הוא כבר לא ידע מה הוא עושה שם. כן, אנחנו מיד מנסים לעלות אותו בקו שלישי, את אורי ביטון, המנכ״ל של המסעדה רודריגז. שלום אורי. הלו. שלום אורי, מה שלומך? שלום וברכה, עמי. בוא, אני חייב לשתף אותך במה שקרה אתמול באחד האולמות בראשון לציון. לא נפגע בשמו של האולם, כי אני חושב שזה היה... חשבתי שאתה כבר מתקשר לשאול אותי על יום הכיפורים. אני בדיוק מחפש תשובה, אבל אני לא מבין מי רוצה לאכול בכיפור, עד שאנחנו כל השנה מחכים ליום הזה שבו אתה צם יום אחד ותקפל לך כל ההבנות, אבל זה היה פעם בחודש. אז אני, תרשה לי לשתף אותך, נמצאים איתי כאן זוג מחותנים, חברים טובים שלנו, הרב שניאור רווח והרב חביב ביטון מכפר חב"ד, כן. הם שמחו חתונה באחד האולמות בראשון לציון, שקרס להם החשמל בעקבות נפילה של עמוד חשמל או משהו, אין לי סיבה מדויקת מה שקרה שם, אבל החל מהשעה 10 בלילה החבר'ה שם היו בלי חשמל, בלי תאורה, בלי מזגן. והחתן והכלה, החתן הוא תלמיד חכם עצום, הוא כזה ביישן מתוק, הוא סירב גם לעלות כאן לשידור. רואים את המתיקות שלו, את האנוונטנות שלו, והין והגפן, אין ספק שגם הכלה זכתה במשהו מיוחד, כי היא גם מיוחדת ברוך השם. והייתה להם עוגמת נפש ענקית. אני רוצה לפנק אותם אצלך במסעדה, מסעדת רודריגז היוקרתית בירושלים, שנמצא בקניון הר חוצבים, לשבע ברכות מפנק, עם כל מה שמשתמע מכך. בשמחה, בשמחה, איזה כיף שאתה מחבר אותנו לדברים כאלה. איזה שמחה. הרב אורי. כן. מה יש לך היום בערב במסעדה, אתה יודע? היום בערב יש לנו שבע ברכות במסעדה. של מי נשמה? של מי? הרב אורי, תסתכל, תפרי. רגע, אתם סגרתם. יש לנו שבע ברכות במסעדה של... תסתכל צדיק, אתה יכול לשאול את המזכירה בוודאי, מה יש היום בערב הזאת? כן, יש שם שבע ברכות של 40 או 50 איש. וואו. של יגאל רווח. אהה. יגאל זה אח שלך, שניאור.
אני לא מאמין. וואי, וואי. תשמע, אני חייב גם להפתיע אותך לפעמים. לא יכול להיות שהכל יהיה הפוך. תשמע, אני עמום, זה לא ירומם. תראה, איזה השגחה פרטית, חבל על הזמן. טוב, אז זכיתם מכאן ומכאן, אין ספק. אז אנחנו מזמינים את הזוג הזה באמת מכל הלב לשבע ברכות אצלנו במסעדה. יש לנו חדר VIP, חדר מפואר, אנחנו נקצה אותו לטובת השבע ברכות של הזוג הזה, ונשתדל לשמח אותם בצורה הכי הכי... תגיד לי, אז... אולי באמת נצליח להביא איזה כלים ממותר, אני לא יודע, בחדר VIP, קצת כלים לשמחה. כלים הם לא שמעו אתמול, הכל היה להם, כלים לא היה, כלי שמחה. אולי לזה אם יהיה מותר שם, זה יהיה שמחה חדשה. זה יהיה משהו גדול. אנחנו נשתדל מאוד מאוד. השם ישמח אתכם. אז תגיד, אתם עושים את זה היום, סוגרים את הפרק היום, מורשה, אתם עושים עוד יום אצלהם, כי קיבלתם יום מתנה פה עכשיו. השם יברך אתכם, בעזרת השם. הרב שניאור, מה החלטתם? זה... אתה שואל אותי מה החלטה שלנו? השם יברך של היום זה של החתן והקלה של אתמול? כן. אוקיי, אז עכשיו אני מבין. עכשיו נופל לך הסימון, אה? עכשיו נופל לי הסימון, כן, אוקיי. איי, וואי, זה משהו מדהים. הרב חביב. כן, כן. אתה כזה חביב, אי אפשר להתחמק ממך, חבל על הזמן. מה אתה אומר לרודריגז? מה, אין מילים, ממש יישר כוח גדול גדול. אז זה מתנה צנועה שיכלנו לעשות אותה כאן במהלך הדקות הללו. אני מודה לכם, שיהיה לכם רק קרוב נחת יהודי חסידי מכל יצחה לצחם. אמן, יישר כוח לך הרבנו, יישר כוח רביון, השם ישמח אתכם ואת כולכם, בבדיכם, בעזרת השם, וכולנו ניכתב וניחתם לחיים טובים, ארוכים, שמחים, ושלום בעזרת השם. אמן, אמן. תודה. אמן, אני מצטרף לברכות של הרב רווח. תודה. הרב חביב ביטון והרב רווח, תודה רבה לכם. כל טוב. יישר כוח. אורי, מנכ"ל המסעדה. כן. רודריגז, תשמע, אני עמום ממך, אתה ספורטיבי, חבל על הזמן, פה שידור חי. כן, כאלה, אם אפשר שמח אתה וקלה, מה יש לנו יותר מזה? תגיד לי, תן לנו קצת תפריטים, מה הולכים לקבל שם את כל ההצגה שלכם. כשאני הייתי אצלכם, התחלתי לדבר באנגלית מרוב האוכל הטעים. תראה, אנחנו, ברוך השם, הקמנו מסעדה ש... מותאמת לציבור הדתי והחרדי. יש לנו קשרות מעודרת של הרב מחפוד, יש לנו משגיח תלמוד מפתיחת דגירה, ומאידך אנחנו לא מתפשרים על איכות. זאת אומרת שאנחנו ממש עמלים להגיע לחלקים של הבשר הכי איכותיים שיש היום בשוק, ובקשרויות מעודרות זה קצת קשה ולא קל, ואנחנו לא מתפשרים על זה. אנחנו דואגים לבשר הכי איכותי, דווקא מארגנטינה, דווקא פידלוט. אנחנו עושים, יש לנו תהליך של אישון של הבשר אצלנו במסעדה. יש לנו מחלקה ויש אדם שממונה רק על התחום הזה של האישון של הבשר. אנחנו משתמשים בכלים מאוד מאוד ייחודיים, כמו שראית יש לנו את הטבון פרנה. כן, כן. שזה כלי ייחודי שמדמה צליה בבור, כמו שהיה נהוג לפני אלפי שנים. אנחנו תולים דווקא על, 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 על פחמים, משתדלים שהדברים יהיו בצורה האיכותית והטובה ביותר, וכולם מוזמנים להגיע ממש לחוויה קולינרית כשרה למאדרין אצלנו במסעדה. יש לנו גם כן חדר VIP, כמו ששמעתם, שמתאים גם לבריתות, כן, לא? משישה, שבעה אנשים ועד 30 איש, זה... אני שמעתי שלאחרונה התחלתם לעשות בריתות ואירועים בצהריים גם. נכון, התחלנו לעשות בריתות ואירועים, ואנשים מאוד מאוד נהנים ושמחים. המסעדה היא רחבת ידיים, מוצבת בקו מאוד מאוד חדשני, ואנחנו נשמח לארח כל מי שיגיע. וגם יישר כוח גדול על המחווה שעשית לי פה, תודה. בשמחה, בכיף עמי. באהבה. אנחנו תמיד לרשותך. אורי, תודה יקר אורי. יישר כוח גדול. וזה אורי, מנכ"ל המסעדה רודריגז. עכשיו, אחרי כל כך הרבה שמח שעברנו פה, אז הניגון הכי שמח, שכבש את כל העולם, ניגון של הרבי צמח צדק.